מה עושים אם אין יין לקידוש? ההלכה מדברת על כך שכשאין יין לקידוש, אז אנחנו לוקחים פת לחם, זו עדיפות, אבל בוא נבדיל בדברים הללו. הקידוש צריך להתקיים על משקה מדינה. משקה, זאת אומרת דבר שיש לו חשיבות משקה, ואז זה יכול להיות לעתים גם שיחר, אבל צריך לשתות רוב כוס. ואחרי ששותים רוב כוס, אתה אוכל את הסעודה, כי הרי קידוש במקום סעודה. אני לא מכיר הרבה מאוד אנשים ששותים רוב כוס, ואחרי זה הסעודה, הסעודת שבת תתנהל כפי שהיינו רוצים שהיא תתנהל. לכן, העדיפות בהלכה, אם אין לך יין, אין לך מיץ ענבים, אז אתה לוקח פת, לחם, ואז את אותה חלה שעליה אתה תברך המוציא, אתה תאמר את נוסח הקידוש, רק במקום לומר ברוך בורא פרי הגפן בקידוש, תאמר המוציא לחם מן הארץ, תמשיך את נוסח הקידוש, כמובן נטילת ידיים לפני, אבל היות שאנחנו זמן עוד לפני השבת, אז לא, בקבוק יין קטן תנסה בכל זאת להשיג שכנים או משהו, תשתדל בכל זאת. יש משמעות ליין ישמח לבב אנוש, אל תוותר על זה. אין כמו היין בסופו של דבר לקידוש. יש לזה מעלה, יש לזה את המיוחדות של הקידוש. למה דווקא יין בעצם? שוב, כי היין יש לו קביעות לסעודה, והיין הוא היה עולה על גבי המזבח. ניסוך היין היה על גבי המזבח ושולחנו של אדם הוא מזבח, ולא נאמרת שירה, לא נאמרת ברכה, לא נאמר אלא על היין. כך למדנו. ולכן, היות שלא נאמרת שירה עליה על היין, אז הקידוש מקדים את הסעודה.